לדבר על זה, אבל הייתי רוצה שתחדדי קצת העניין. אנחנו הולכים לראות עכשיו בספטמבר שנכנס למאבק הזה, סכסוך, משא ומתן, תקראי לזה איך שאת רוצה, גוף חדש או הרבה גופים חדשים שהתחילו להתערב ביחסים בין ישראל לפלסטין, שזה לא עוד ארצות הברית, אירופה וקצת מהליגה הערבית, עכשיו זה כל העולם. שמצד אחד האום זה האום, מצד שני יש שם הרבה מאוד מדינות שהן נטולות שיניים. כי עם כל הכבוד זה לא ארצות הברית. השאלה היא, בהנחה שההכרזה הזאת תעבור, כמה שיניים באמת יש לאום? כמה שיניים באמת יש להחלטה הזאת, להצהרה הזאת? ההחלטה כשלעצמה, אין לה שיניים. היא דקלרציה, היא אומרת משהו. כאילו, מה הוא יכול... עכשיו, קודם כל, אני לא מבטלת כוחן של הצהרות. אמנם כבר ב-1988 היה לא רק ניסיון, אלא הייתה הצהרה כזאת ולא קרה שום דבר, אבל במצב של מדינת ישראל היום, כשתהיה הכרזה על עצמאות של מדינה פלסטינאית, זה דבר שיכול להביא לתוצאות. אני לא רוצה תרחישים אפוקליפטיים, אבל תחשוב עכשיו על פלסטיני שחי במרחק של לא קילומטרים רבים מכאן. מצד אחד הוא שומע שהכריזו עליו כמדינה עצמאית וחופשית, מצד שני שום דבר לא משתנה. בחיים היומיומיים שלו שום דבר לא משתנה. זה יכול להביא לתוצאות קשות מאוד בשטח, אם כי אני אומרת, ההצהרה של העצרת לא תביא כשלעצמה לשינוי מיידי. אבל יש כן תוצאות. למשל, הצעד הבא, ושוב, אני לא רוצה לתת עצות לפלסטינאים, יש להם יועצים פנטסטיים, וחכמים משלהם, ומנהיגות מאוד מאוד יצירתית. הם למדו הרבה מאוד מהציונים ומכונני ומקימי מדינת ישראל. יש להם גם אנשים צעירים עם המון התלהבות, ולכן אני כל כך שמחה שגם אתם בתוך המשחק הזה. משחק שהוא משחק של חיים. הצעד הבא שלהם יכול להיות ללכת למועצת הביטחון שתמליץ לעצרת לקבל אותם כחברים. גם מדינת ישראל התקבלה כחברה לאום שנתיים אחרי החלטת החלוקה, שנה אחרי שהוכרזה מדינת ישראל כמדינה עצמאית. עכשיו נראה, יש פה עוד פעם כמה נתיבים. השאלה מה יהיה במועצת הביטחון? ארצות הברית תטיל וטו? אני לגמרי לא בטוחה. למרות שכולם פה בטוחים שארצות הברית, מה זה בכיס שלנו? ואובמה, מאוד שמחתי שאובמה אמר את מה שהוא אמר לגבי ההכרזה החד צדדית. נדמה לי שהוא רמז שהם יעשו את כל מה שהם יכולים, והוא מקדיש חלק גדול מהשיחות שלו באירופה כדי לגייס אותם נגד ההכרזה החד צדדית. ארצות הברית לא רוצה לעמוד שם לבד ולהטיל וטו אל מול כל העולם. וכל העולם זה העצרת הכללית, שהם יהיו שם לבד איתנו על הלוח עם מיקרונזיה ועוד כמה מדינות יותר חשובות, קנדה, אוסטרליה, אבל עדיין, במועצת הביטחון הם לא רוצים, ואנחנו לא רוצים. אני בכל אופן אומרת לכם, זה לא טוב שאנחנו נסמוך עליהם ונעמיד אותם כמו שהם עמדו בפברואר, שהייתה ההצעה בעניין ההתנחלויות, הצביעו לבד נגד ניסוח של הילרי קלינטון. הפלסטינאים הביאו את הלשון של שרת החוץ האמריקאית נגד ההתנחלויות, ובעצם אילצו את ארצות הברית להצביע נגד עצמה. איך נימקה את זה סוזן רייס? היא אמרה, אנחנו בעד משא ומתן ישיר. אבל לא לעולם חוסן, ואני חושבת שאנחנו צריכים לעזור לאמריקאים לא להגיע למצב שהם יאלצו להטיל את הווטו. איך עושים את זה? קודם כל, שוב, כפי שאני אומרת, צריך להתקדם בתהליך. הדרך השנייה זה לנסות לשכנע יותר מ8 מדינות, כדי שלא יהיה רוב להביא את ההצעה בכלל למועצת הביטחון, ואז נשלל הצורך בווטו. מכיוון